כולם נגיד תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לשם. כולם נגיד תודה רבה. תודה רבה לשם, תודה רבה על הבית כנסת, תודה רבה על החשמל. תודה רבה על הריהוט. תודה רבה, תודה רבה. תודה על השולחן, ספרים. איזה חיים יפים. תודה רבה. השופט שואל את זה, מדוע אתה רוצה להתגרש? אז הוא אומר, אשתו מבקשת שהוא יקלף שום, יחתוך בצד, ידיע כלים. זהו, הוא רוצה להתגרש. השופט אומר לו, מה הבעיה? תחמם את השום, הוא יתקלף בקלות. זהו, תכניס הבצל למקרר, הוא לא יצרוב לך בעיניים. גם תשרה את הכלים 10 דקות במים, לפני הדחה, הכל יהיה בקלות. וגם תשרה את הכביסה, וכבר הכתמים יצאו מהר. אז באמת הבעל אומר, אני מבטל את העתירה, את הבקשה להתגרש. אז השופט שואל אותו, מה הבנת? הוא אומר לו, הבנתי שמצבך יותר קשה ממני. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא שמשמח אותנו. נחום אשריך, אתה משמח אותנו. אני אחפש לכם עוד בדיחה, משהו, שתהיו בשמחה יותר חזקה. בואו נראה אם צריכים עוד איזה בדיחה. כן. כן. איש אחד קופץ מקומה 5, הוא צועק הצילו! הוא קופץ מקומה 5, צועק הצילו! ממש מצחיק, בדיחה הכי מצחיקה ששמעתי בה. נחום, אשריך, שימחת אותנו. חזק, חזק, חזק. טוב, תודה רבה על השם, השתבח שמו לעד, כמה טוב השם. השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. חסדי השם, השתבח שמו לעד. רבנו כותב בתורה השתבח שמו לעד, עין ד'. רבנו הקדוש עד כי צריך כל אדם להפעות את נפשו. כל אדם.
כל אחד צריך לנפות שלא רפואת הנפש. כל אחד. רבנו לא, כל מילה שלו מדויקת. כל טיפת עצבות, כל טיפת, זה הכל מחלות נפש. כל טיפת דאגה, כל זה נקרא מחלות הנפש. מישהו היה אצלי השבוע. פעם ראשונה שהוא רואה את הספר בגן האמונה. ולמה זה, אתה יכול להגיד לי במשפט אחד מה זה אמונה? מה זה כאילו? אמרתי לו, אמונה זה קשר עם בורא העולם. זה אמונה. אבל אדם צריך שלו אמונה, הקשר שלו קשר נכון, אמיתי, עם בורא העולם. על זה התכוון רבנו, כי צריך כל אדם לרפאות את נפשו. שיהיה לו נפש בריאה לגמרי, שיהיה לו חיבור עם השם, חיבור. תמיד, כל שנייה, כל רגע בחיים ידע השם אוהב אותו. כל הזמן השם אוהב אותו, ידע שהשם אוהב אותו, שאין עוד מלבדו, שהכל לטובה. הגיע אלי היהודים, יש שם בעולם, גר קצת רחוק מפה, מספר לי שהוא קרא את הספרים, תתן, מתעכב, יש לילדים, מתעכב, ואז הוא ואשתו אמרו חצי שעה כל יום תודה להשם, תודה שלא היה להם ילדים. 3 שבועות נפקדה אשתו. עכשיו יש לו ניסיון קשה. מישהו עקץ אותו. ממש החתים אותו על ליפוי כוח. מישהו בקיצור, הוא התפתה אליו, עבד עליו, לא משנה. התחיל להגיע לו הוצאות לפועל. הוא בא להגיד לנו, הוא ניסה להגיד תודה, לא יכול להגיד תודה. לא יכול להגיד תודה. לכן הוא נסע במיוחד, בא אליי, שאני ישמע ממני מה... הוא מבין שפה צריך ישועה, ישועה רק מהשם, רק מהשם. אז ממה שהוא למד בעבר, הוא מבין שהתודה היא ממשיכה את כל הישועות. תודה פותחת כל השערים, התודה. אבל לא יכול להגיד תודה. אז אמרתי לו, ואני אומר לכל אחד, שיש לו איזושהי בעיה כלשהי, לא משנה מה. לפני שהוא אומר תודה, קודם כל צריך להתפלל חצי שעה ביום שיהיה לו אמונה. אמרתי לו, שמע, בעניין הילדים האמנת באמונה שלמה שאין, שהכל בידע של בורא, הכל בידע של בורא העולם, מאלף עד וזהו, אין, רק בורא העולם נותן ילדים. ובאת, אם הוא לא נתן, ודאי שרק הוא לא נתן ואין פה שום סיבה אחרת. והבנת שוודאי כל מה שהשם עושה לטובה עושה. לכן אמרת תודה. ולכן נושעת. פה כולך מחשבות, לא רע, איך עשיתי טעות כזאת, ואני זה, והוא פיתה אותי, ובקיצור, אתה לא חי את האמונה. קודם כל תתפלל חצי שעה על האמונה. אני לא רוצה ממך שום דבר. שום ישועה אני לא רוצה ממך. ישועה שאני רוצה ממך שאני אאמין בך. אני רוצה
ממש אני צריך להיות אמיתי. אני לא רוצה שום ישועה, רוצה הישועה היחידה שאני רוצה שאני אאמין בך. כי אם אני לא מאמין בך, אני חי בשקר, חי בכפירה. מה זה משנה גם, מה זה משנה מה כבר יהיה? זה לא משנה. זה לא משנה. אם אדם חי בכפירה, תודה רבה לשם, מפנק אותנו. תודה. אדם חי בכפירה, אז מה זה משנה עכשיו איזה ישועה יהיה לו? מה זה משנה? תיזהר, לא ליפול. מה זה משנה? הישועה הראשונה אני רוצה, הישועה, מה זה הראשונה? הישועה העיקרית זה אמונה, ממילא כבר אדם יש לו אמונה, יש לו הכל. ודאי גם יהיה לו ישועה כפשוטו, גם יהיה לו כפשוטו. אדם שהוא לא מבין את זה, שהוא אומר, לא, אני רוצה לפתור את הבעיה. נו, אז פתרנו לך את הבעיה, כל בעיה שלא תהיה. ונשארת בלי אמונה, אז מה עשית? לא הגעת לתכלית בשביל באת לעולם. אתה לא חי באמונה. אתה חי בכפירה, אתה חי בשקר, מה? הרבה אנשים, יש להם הכל, עשירות, הכל יש להם, ילדים, הכל יש להם. יש להם משהו, אין להם כלום. איך אמר לי מישהו שם לקח לו את הכסף, אומר, היה לי פעם הכל, אבל לא היה לי כלום. עכשיו יש לי אמונה, אז באמת, כי בכל נראה שאין לי כלום, אבל יש לי הכל. אז ברור מה. אז בעיה חצי שעה על אמונה, מה שאתה נתקע אותי לדעת שאין עוד בדך. אני אמצא במצב הזה, ככה אתה רוצה. ככה אתה רוצה. אני טעיתי, הוא לימה אותי, הוא אמר לי, אני אמצא במצב הזה, ככה אתה רוצה. וזה טוב, מצוין. נראה נורא מאוד, איך אמרנו, זה צריך לצאת מעולם השכל לעולם האמונה. בעולם השכל זה רע מאוד, נכון? בעולם האמונה, שם הכל טוב. בעולם השכל, זה הכל טוב, לא יודע. ואז חצי שעה לאמונה, טוב, ותרצה רק את האמונה, אחר כך תוכל להגיד תודה, בוודאי לך ישוע, 1,000,000%. אמרתי, מה הבעיה שלך? הבעיה שלך, שאתה אומר, טוב, אמונה, אני מבין בסדר, מישהו עשה לי, מישהו זה, אבל אני פה, אני עשיתי את הטעות, אני, אז מה, נכון, אז אמרתי לו, ואני שוב מספר את הסיפור של החומש גמזו, סיפור החומש גמזו מלמד, וצריכים לחזור על זה עוד פעם לדעת, גם שאדם הגיעה לו צרה, דרך הטעות שלו, גם זה מאת השם. כמו שאמרתי לכם, החומש גמזו, היהודים מסכנים, העניים, אספו גרוש לגרוש, עד שקנו יהלומים, קנו כוסה יפה, עשו מתנה יפה, שלמת על הקיסר, מסכנים, שהקיסר התפייס והתנהג איתם בטוב. טוב, בסוף מחליטים, נו, מי מתאים שיקרא את זה? נחום גמזו. למה? כי הוא מלומד בניסים. מי שחי באמונה שהכל טובה, הוא מלומד בניסים. כל מי שיהיה בדור שלנו גם. אדם חי שהכל לטובה, הוא מלומד בניסים. אין, הוא זורק את השכל. גם זו לטובה, על זה גם אני אגיד תודה. רק תודה. טוב. אילם כבוד, התנא אלוקאי אחד. נחום גמזו. הוא יושן, קם בבוקר רואה קופסה על השולחן. לקחו לו את כל היהלומים, שמו לו חול ואבנים בקש. הוא אומר, גם זו טובה, מהילם כבודך, גם זו טובה, אבל ככה שומרים על יהלומים. ככה שומרים על יהלומים. תגיד לי,
אינם כבוד התנא אלוקי. אלא, אבל משמיים גלגלו שהוא יעשה טעות בשביל שנלמד. שלא משנה, שגם אם מגיע צרה דרך טעות, זה מת השם. באמת זה טעות. מחילה שאני אומר על תנא אלוקי, עשה טעות. משמיים גלגלו שיהיה לו, יתבלבל ככה שהוא יעשה את הטעות, שילמד אותנו אמונה. שגם צרה שהגיעה דרך טעות שלך, זה גם. כי באמת זה טעות, מה יש? אדם צריך לשים את היהלומים תחת הבטן שלו, תחת הראש שלו, לא יודע, תחבק איתם, לא יודע מה. מה, הכורסה שלי יהלומי יקרה מאוד, מה? מה, איך אדם ילך לישון, מה? טוב, גם זול טובה, גם זול טובה. מה הוא עושה? לוקח את הקופסה וממשיך איתה. למה? כי נחום איש גמזו חי את האמונה בשלמות, שאין עוד מלבדו. מי החליף את היהלומים לחיות באבנים? הקדוש ברוך הוא. חי באמונה שלמה, שאין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. לא אני טעיתי ולא, בורא העולם החליט, כי לכאורה, באמת, עלה לי שאלה, כל הגנבים שבאו לגנוב, הם צריכים לקחת את היהלומים וללכת. שמה צריכים לשים לו משהו במקום זה? מלא שמו משהו, נגיד דמוי של יהלומים, זכוכית, הייתי מבין, אולי רוצים לבלבל אותו, מה? שמו לו חול ואבנים וקש. לא מובן בשכל. אלא בשביל זה אנחנו גם זו הבין באמונה שלמה. אין עוד מלבדו. אין גנבים, אין עוד מלבדו. מי החליף? השם יתברך בעצמו. אז אם השם החליף, אנחנו גם מאמין שזה סודו שאני אלך עכשיו עם הקופסה, גם עוד שאלה, היו יכולים לקחת כל הקופסה עם הכל וללכת. גם הקופסה זה גם היה יקר, קופסה מאוד יפה, מאוד יקרה. גם קופסה זה לא סתם איזה קופסה, זה משהו, קופסה יקרה מאוד. תלכו כל הקופסה, תלכו. או תלכו את היהלומים, תלכו. לא, גם זה להסתכל על כל פרט. בורא העולם, פה יש לו איזה מהלך, לא יודע מה המהלך. הוא מאמין באמונה שלמה, מי החליף? הקדוש ברוך הוא. לכן הוא הלך עם זה. מגיע לקיסר, אומרים לו, הוא הביא, היהודים שלחו איזה מתנה, בבקשה, בבקשה. פותח הקיסר, לא יכול לי הבנים וקש. מתעצבן. היהודים רוצים לצחוק ממני, לעשות ממני צחוק, לבזות אותי. אני מתעצבן. אז ממש הוא יהרוג את כל שונאי ישראל. זה הכי מפחיד. מאלה תגיד עכשיו, טוב, חול, הבנים, פה עכשיו אדם יכול להגיד, וואי, הקיסר, ממש יהרוג את כל, וואי, בגללי. מה? אין עוד מלבדו. אתה יכול להרוג, אם מה שמוצא, השנייה הזאת צריך את הנשמה קודם כל. וגם אם מה שמוצא שאתה תהרוג, גם זאת הבא. גם אם מה שמוצא שתהרוג, הוא לא מתבלבל, גם זה לא מתבלבל, הוא לא רואה שום בן אדם בעולם, רק רואה את בורא העולם, חי את האמונה. רק רואה את בורא העולם, והכל לטובה, אין, הכל לטובה. תהרוג, מה שמוצא שתהרוג. אין עוד בדות, אתה יכול להרוג, אתה סך הכל יכול להיות מכה של השם. אם משהו רוצה, מה שהוא רוצה, גם זאת דבר. אין, לא מתבלבל בשנייה אחת. זה נקרא אמונה שלמה. זה נקרא אמונה שלמה. זה נקרא נפש בריאה, זה מה שבנו, התחלתי, שמספר או סתם מספר. כיוונתי להסביר מה זה הבנו שאומר, כי צריך כל אדם לרפות את נפשו. זה נקרא נפש בריאה. אם יש לו אמונה שלמה, יש לו נפש בריאה. כל זמן אין לו אמונה שלמה, הנפש שלו, לפי החוסר אמונה, ככה הנפש שלו חולה. לפי, כמה?
בדיוק. אין. השתבש מולד. אין עוד. מלבדו. לכן רבנו כותב פה, בתורה הזאת, כן, כי צריך כל אדם ללפות נפשו, עד מה, איך בזוכים? וזה על ידי שמתייגע בתורה, עד שזוכה לידע אותה ולהבינה. כשאדם מבין את התורה, זה התוצאה שיהיה לו אמונה, יהיה לו נפש בריאה. אם התורה לא מביאה אותו לאמונה, העיקר הוא רחוק מלהבין את התורה. רחוק מלהבין את התורה. אם התורה לא מביאה אותו לדעת את השם, רחוק מלהבין את התורה. כי רק אצלו זה כמו מתמטיקה, או כמו איזה חוכמה. לא נגע עדיין בתורה. התורה לא מביאה אותו לדעת את השם, להאמין בשם. יגיע להבינה, זה ההבנה. שהוא מבין מכל דבר איך להתחבר עם השם, איך להאמין בשם, איך לדעת את השם. וזה רפואת הנפש. כמו שאמרתי לכם כבר, זה רפואת הנפש. שאדם זוכה שיש לו אמונה ישרה, תקדושה, אמונה אמיתית תקדושה. זה רפואת הנפש. אמרתי לכם העניין הזה של מתנת חינם, נכון? אמרתי לכם שאדם צריך לדעת שהשם לא חייב לו כלום, לא מגיע לו כלום. פה לא פירושו שלא מגיע לו כלום, שלא חייב לו כלום, שאולי השם אוהב אותך אהבה אינסופית. גם אבא חייב לך, אבא חייב לקנות לך דירה, תגיד, שואל אותך, אבא, לא חייב לקנות לך דירה. היה? לא היה. אבל אבא, שהוא אוהב אותך, הוא קונה לך דירה, לא חייב. כשאומרים לא חייב, לא פירושו שהוא לא אוהב אותך. זה לא פירושו. לא חייב כי הוא לא חייב. למה שהוא חייב לך, מה? הכל חסד, הכל ממנו, הכל מידה. אלא בורא עולם, אבא אוהב אותך, והוא קונה לך דירה, והוא מרגיש שאפילו כל כך אוהב אותך, לתת לך את הדירה, ופנק אותך, כאילו אתה עושה לו טובה אפילו, מרוב שהוא אוהב אותך. ככה זה אבל, כשברוך הוא. הוא לא חייב, אבל הוא רוצה רק לתת לנו, והוא כל כך שמח לתת לנו, שאפילו כאילו לא עושים לו טובה, אבל אתה צריך לדעת, אתה בתוכך, שהם לא חייב לך. כל זה חסד. אז באמת כתוב על פנחס בן אלעזר הכהן, כתוב בתורה הקדושה, ונתתי לו, ביתי שלו, נכון? אז חז"ל אומרים, בדין מגיע לו. למה? למה שאדם עושה מצוות, לא מגיע לו בדין לקבל שכר? למה? כי הכל זה, עשית מצווה, אתה חייב לקדוש ברוך הוא, זה שנותן לך עוד שכר, זה הכל חסד אגב חסד. השם נותן לך את הכוח, נותן לך את המצווה, בקיצור הכל חסד. גם נותן לך שכר. זה כמו, כאן נותן לך הכל, לעשות את המצווה, גם נותן לך שכר. אבל כשאדם עושה מה שהוא לא חייב לעשות, מה שאז הבאנו את הסיפור עם הרב אויבך, שאמר לאותה אישה, אם אתה עשי מה שאת לא חייבת לעשות, אבל השם לא חייב לתת לך ילדים. אבל אם אתה עשי מה שאת לא חייבת לעשות, כשברוך גם יעשה מה שהוא לא חייב לעשות, ייתן לך ילדים. פנחס לא היה חייב לעשות מה שהוא עשה, לכן בדין מגיע לו.
אבל כשאדם עושה מצוות, הוא חייב לעשות מצוות. יש לו ציווי לעשות מצוות. והכל בכוחו של השם, והכל בחסדו של השם. כשאדם עושה מה שהוא לא חייב, לכן על פנחס כתוב בדין. מגיע לו. כי הוא לא עשה דבר שהוא לא חייב, אז הוא לא חייב. לכן מגיע לו בדין. אבל סתם בן אדם שעושה כל החסד. יש טבע שמונת. כל החסד. מה שהתפעלתי פשוט, מה פעלתי לשמוע מאבא ביטן שהיה תלמידי יקר. אמרתי לו, מה, אני כתבתי את זה? הוא קרא, אמרתי לו, תראה לי כתוב שם שלום ארוש. הרב הקדוש בא לעבודת פנים. בית אברהם, סלונים. אמר עליו שהוא חד בדריו, עד כדי כך. היה משבע אותו שהוא חד בדריו בעבודת השם. מדברים פה על לפני בערך 70-80 שנה. אז כתוב, זורע צדקות מצמיח ישועות. כן? ככה כתוב בתפילה, נכון? זורע צדקות מצמיח ישועות. בורא רפואות, כן? 8 ביוצר שם. כן, זורע צדקות מצמיח ישועות, כמו רפואות. כן? מחדש טובו, כן? אז הוא אומר, מה שלפעמים האדם עושה צדקה, עושה גמח, עושה צדקה, עושה גמחים, ואינו רואה הישועה בפרנסה. כן? או שהוא לא רואה הישועה ברפואה או משהו. וזה מפני שהוא חושב שכבר מגיע לו. מה מעכב אותו לא לקבל את הישועה? שעשיתי, מגיע לי. הוא הולך ממנו שברו ליבו, לצפות לחסד חינם מהשם ברך. אין, אדם צריך לדעת. הכל חסד מבחינה. זה שעשיתי זה גם חסד, זה גם מתנה שעשיתי איזה מצווה או איזה צדקה או משהו. פה לא, ברגע הוא אומר שהוא מצפה, אז זהו. הוא כבר, אין לו את הלב שמרגיש שהכל חסד, ואני מצפה שהשם עשיתי עוד חסד. עוד חסד, ייתן לי פרנסה, ייתן לי זה. הוא נתן לי לעשות צדקה, נתן לי לעשות מגמה, עכשיו ייתן לי עוד. כי באמת צריך לידע. אם צדקת, מה תיתן לו? כך כתוב באיוב. וגם צריך לדעת עוד דבר. מי הקדימני בשלם? כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. הכל ממך, והכל ממך, הכל ממך. ואמרו חז"ל, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו, זה ככה כתוב בפרקי אבות, כולם מכירים את זה. ואם כן, מה מגיע לו בעד זה? וגם אם ידינו פרוסות, ישראל שמיים, איננו מספיקים להודות לו. אנחנו מספיקים להודות לו. ראיתי אחד עם קצת עצוב, בוא הנה אליי, בא. אז הולך תגיד 1000 שעות תודה על הכיפה ותחזור אליי. מסתכל עליי, מה, הכיפה לא שווה 1000 שעות תודה? זה לא דבר חשוב בעיניך? שווה 1000 שעות תודה, גם 2000, גם 3000 שעות תודה. אז יש לך מה להגיד תודה עכשיו, עד 120 שנה יש לך מה להגיד תודה, יש לך כיפה, אתה יודע שיש לי כיפה, אתה יודע שיש לי כיפה. אתה רוצה? תבוא אליי. לך תגיד 2000 שעות תודה על הציצית. ואז זה הדרך. יש לי תוכנית בשבילך שתגיד תודה, איזה 100,000 שנה קדימה.
100,000 שנה קדימה, יש לי תוכניות, כמה תודה אתה צריך להגיד. זהו, לחיות את האמת, האמונה, את העסק. וגם אם היו עדיין פרוסות כנשרי שמיים, וכל מה שכתוב, כל התיאורים, ברגליים כאלות, וכן, אנחנו מספיקים להודות, מה שאנחנו רואים בנשמת כל החי, אנחנו מספיקים להודות. אומנם נתינת הצדקה בוודאי מביא ישועה, נכון, כך כתוב באמת. כתוב, יסרו לכם צדקה, בקיצור לפי חסד, כמו שאדם יש טבע, תעזור היה, מצמיח, זורע צדקות, מצמיח ישועות. תזורע גרעין כזה, מצמיח לך עץ מפה עד, עץ גבוה מפה, איזה 50 מטר. כן, נכון. כן, טבע המצוות להשפיע הכל טוב, וזה הבא. אלא, כמו שבזריעה הגשמית, אמרו חז"ל, אמונת זה סדר זרעים, שמאמין בחי העולמים וזורע. וגם אחרי שעושים בדרך הטבע, צריך עדיין להאמין ולצפות רק לחסד חינם השבח. איזה השפעה נפלאה, איזה מתוק מדבש, איזה השפעה נפלאה. מה שדיברתי בחסדי השם כתוב, תראו על זה. זה צדד. בסדר, אתה צריך לדעת, אתה צריך עדיין שהשם יעשה חסד, והזרע הזה יצמיח משהו. כן, אף שטבע המצוות לעורר החסד הינם השם ברך, צריך להאמין ולהיות בטוח בטבע רוחני כמו בטבע גשמי. כמו שכתוב, כמו שכתוב, כן, בתורה בוודאי כן אמת, אבל לא מפני שמגיע לו שכרו. נכון, כתוב בתורה שאם תעשה צדקה תקבל, נכון, אמת, זה כמו בטבע, שם גרעין, בטבע יש, ואתה עדיין תצפה לחסדו, אותו דבר גם בטבע רוחני, הוא אומר. אבל לא בגלל שמגיע לו שכרו, אלא זה הכל חסד של השם. כן? אז לכן, העניין הזה של לדעת שיש אוצר של מתנת חינם שדיברתי עליו, כל העניין הזה של אוצר מתנת חינם, כל העניין הזה שאתה צריך לדעת, הכל חסד, הכל. למה נחרב בית המקדש? למה אנשים עבדו עבודה זרה? למה? אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבל לכם בחירת דורות. זה השורש שבשורשים. אחר כך, עכשיו נתן, למדתי איתכם שבוע שעבר, עכשיו נתן, כותב בלקוטי הלכות, שהוא שואל, נתן שואל, איך יהודי, זקן, פאות, בית מקדש, כהן גדול, איך הוא הולך לעבוד עבודה זרה? איך? הכל בגלל הוא לא הולך עם התודה בהודיה. לא ברכו בתורת תחילה, לא ברכו בתורת תחילה. על מה עבדה הארץ? שואל בן נתן, על מה עבדה הארץ? אתה שואל, מה השאלה בכלל? עבדו עבודה זרה, עבדה הארץ, מה? לא, זו לא הייתה השאלה. שאלה איך יהודי שמאמין בשם, מתפלל, לומד, איך הוא מגיע להתחיל לעבוד עבודה זרה? איך? שהוא לא הולך עם תודות והודיות כל היום. הוא לא הולך עם תודות והודיות כל היום. תודה לך השם ברך, השתבש בך. בגשמיות, כמה צריכים להודות לשם בכל דבר בגשמיות. ברוחניות. כמו שאמרתי, 1,000 שעות על כיפה, כפשוטו. לך תגיד עכשיו 1,000 שעות תודה על הכיפה, למה לא? כן.
זה שווה גם מיליון שעות, גם מיליון שעות לא מספיק. כל מצווה שאתה מזכה אותי. כל מצווה, כל מצווה. כמה צריך להודות לשם. לכן מזה, אז הוא לא מתחיל להודות לשם. ואז הוא, קצת יש לו איזה צרה, ונכשל באיזה עבירה, או התגבר באיזה תאווה, במקום להתחיל לחשוב, וואי, כמה, עד היום אף פעם לא הודיתי לשם. שהוא שמר עליי, אף פעם לא הודיתי לשם. במקום שיתעורר, יתקרב לשם, זה מתחיל לדוב את עצמו, כי הוא לא חי שהכל זה חסד. אז הוא נכשל עכשיו, הוא מתחיל, וככה מתחיל לדוב את עצמו עד שנופל לגמרי. קודם כל בוא נגיד, זה בא לעורר אותי שהפעם לא אמרתי תודה. כשאדם נכשל צריך להגיד, אוי, לא התעוררתי הפעם להגיד תודה, שעד היום שם שמר עליי, נתן לי, קירב אותי. לא אמרתי הפעם תודה. כל דבר צריך לעורר את האדם להגיד תודה. אדם צריך לדעת, רק תודה זה אמת. רק תודה זה 100% אמת. כל דבר אחר, לא יודע כמה, אם זה אמת או שקר, וכמה אמת יש בזה. אבל תודה זה 100% אמת. כל דבר צריך לעורר את האדם לתודה. להודות לשם. שאתה בא שמוע עד שאני הולך להגיד, בוא אני... כן. אז... התפללתי, התחננתי לפני בורא עולם, שהעיר בליבי, אנחנו אומרים בתפילה, קרבנו מכנו עבודתך. אז כתבתי בהתחלה בפירוש שלי על הסידור, שאזכה להרבות בתפילה. מה זה קרבנו עבודת התפילה? שנזכה להרבות בתפילה. מה שמחנה אותי להתפלל זה כמה שעות. שנזכה לדעת מה זה שאדם קרוב לעבודת התפילה. מה זה קרוב לעבודתך? מה זה קרוב לעבודת התפילה? זה כמה שעות, לא שעה, שעתיים. זה כמה שעות. תחננתי לפני בורא כמה שעות. ואז השם העיר בליבי, מה זה כאשר אדם קרוב לעבודת התפילה? שכולו כיסופים וגעגועים להשם. שכל מילה אומר אותה בכיסופים, ברצונות. זה לא נגיד תפילות. יכול להגיד את הספר תהילים 1000 פעמים. בסדר, מצוין, מה? אבל זה לא קשור קרוב לעבודת תפילה. יגיד כותב תפילות 1000 פעמים. יגיד כל יום הוא אומר את התפילות. מי קרוב לתפילה? מה זה קשור קרוב לתפילה? שהוא אומר כל מילה עם כיסופים, עם געגועים, עם רצונות. השם, כל מילה, אדם צריך להתקרב לעבודת תפילה. השם, כל מילה במילה. להתגעגע, לרצות. אבל כותב מרן, שעיקר התחברות דבקות לשם ברך הוא על ידי התפילה, שהוא מתחבר עם השם. מתחבר עם השם, לא שאומר במילים. מתחבר, מה זה מתחבר? זה עם הלב, עם הרצון, עם הנשמה הוא מתחבר. כל מילה אומר, מתחבר עם השם. עיקר התחברות דבקות לשם זה על ידי התפילה. לא שהוא אומר את המילים בפה. אפילו קצת בכוונה, קצת במחשבה, זה לא. לא. פעלתי על זה ממש כמה שעות על זה השם. לקוות לשם, לרצות את השם, להתגעגע על השם, להתחבר לשם עד התפילה, להתדבק לשם, עד התפילות, עד הזמירות, עד שירות, להתחבר לשם. שזה מקיס כל מילה במילה. ככה בכיסופים, געגועים לשם. ממש בכיסופים, געגועים לשם. זה נקרא, קבל מכנו עבודתך. וזה
שאתה מתקרב בעבודה, שהוא מתחבר להשם. אחר כך גם כתבתי, גם בגאולנו, ראינה השם, ראינה בעולנו, וליבה ליבנו, גאולנו גאולה שלמה. אז גאולנו בהתחלה כתבתי מה שכתבתי, אחר כך זכיתי להבין, גאולנו, שיהיה לנו, תן לנו רצון, זה הגאולה. גאולנו נתן לנו רצון. תן לנו רצון חזק, חזק. להרבות בתפילה עם רצונות, לא סתם תפילה במילים. זה הרצון, זה הגאולה של הבן אדם, שהוא זוכה, שהוא מקבל רצון, זה הגאולה של הבן אדם. שהוא נגאל, שהוא רק רוצה את השם, רק רוצה להתקרב לשם. זה הגאולה. כי באמת, אז זה השם, שבאמת, זה הדבר, הרצון, זה הדבר הכי, העיקר זה הרצון, הדבר, הרצון, זה למעשה הדבר שהוא, הדבר הכי חשוב אצל השם בך, זה הרצון, הכי חשוב. לכן כשאדם, רבנו אומר, צריך אדם לחפש בעצמו נקודות טובות, הנקודה הטובה העיקרית זה הרצון. כשאדם הוא יודע אני רוצה את השם. זה הנקודה טובה העיקרית. שיכול, ממש אני רוצה את השם. זה אדם, מה זה לחפש? נכון, כל מצווה ומצווה היא נקודה טובה. כל מצווה הכי קטנה. אבל הרי כל מצווה זה בא בפנימיות שלה שאתה רוצה לעשות השם. לכן רק הרצון לבד, זה הנקודה הכי חשובה. שאדם צריך לדעת אני רוצה את השם. לא משנה מה עובר עליי, מה אני רוצה את השם. וזה מה שנותן לבן אדם כוח לשמוח שהבן ממש יזהיר מאוד. שאדם יראה את הטוב של עצמו, בשביל לשמוח, לראות את הטוב של עצמו, בשביל לשמוח. לכן באמת כתבתי תפילה, אריזל כתב תפילה, זכותו יגלמן. לקחתי רק נקודות קטנות מהתפילה שלו, והוספתי על זה תפילה ארוכה מאוד, שאדם מתפלל על מי שעושה שיחזור בתשובה. כן? יצום פניך השם אלוקינו ואלוקי זכות כל הצדיקים האמיתיים שהיו מאברהם אבינו עד היום, תחתור תחת כיסא כבודך, זה המילים של אריזל. צדיקים זה אני הוספתי, תחזיר בתשובה את מי שאתה עושה להתפלל עליו, וגם את כל העוברים זכותך, ויהפך לבבם לעשות את צורך בלבב שלהם. העניין של הרצון, זה הראשון. ושם חנן אותי להבין, צריכים להתפלל, אנא תן להם תקווה לחיים אמיתיים. אהבה וחשק ורצון לחיים אמיתיים. ממש פלא עליהם, שישם מלהם ככה, אהבה, חשק, רצון לחיים אמיתיים. באמת סדר של התשובה, נתן להם יראת העונש, התחלה זה יראת העונש, אחר כך אמונה שלמה, אחר כך דעת שלם, אחר כך יראת הרוממות, שיזכו לעשות שעה התבודדות כל יום. תפילה שלמה, על בזה שמקווה שהסידור יצא מהר מאוד, אתה מתפעל? מה? ברוך השם, ברוך השם, זה השם. זה השם. אז לכן ממש העניין הזה של הרצון, הכיסופים, הגעגועים, ממש לרצות את השם. זה נקרא קרבנו, מה קרבנו עבודתך, זה. שבאמת האדם יזכה להיות קרוב לתפילה, שכל מילה יגיד אותה עם תהילים, יגיד אותם עם כיסופים, כל תפילה בתפילה יגיד אותם. יתגעגע לשם, יתחבר עם השם. להכניס את הלב, כל מילה יגיד, אין, האדם צריך להתפעל על זה. שיעמוד בתפילה, ככה, יתגעגע לשם. לא
לקראת תפילה. שפתיי כל מילה, ברוך, כל מילה. התגעגע, ממש התגעגע לשם. באמת, צריכים להתפעל על זה, שאדם יזכה להתקרב, זה יקרבנו מכאן עבודת רע, לכוון שנתקרב באמת עבודת תפילה, זה הכוון כוון. שאדם יתפעל כל מילה עם הלב. זה נקרא שהתקרבת על עבודת התפילה. זה לא משנה כמה, אפילו מעט, כל מילה, חברת עם השם. אני יכול להרבות ולהגיד המון תפילות, הוא לא מתחבר בכלל עם השם. ולכן השם חננו, טיפלתי את זה כמה שעות, אני אומר לכם, כמה שעות זה כמה שעות. הרגשתי שמשהו לא מסתדר לי, משהו לא מסתדר לי עם העניין הזה של מה זה תפילה. רק להרבות בתפילה, לא. תחננתי את השם, העיר בליבי, לא. שמה זה נקרא? זה הרצונות, הכיסופים. כל מילה להגיד אותם געגועים, כיסופים. ממש, אדם צריך להתפעל על זה, התפעלתי על זה ככה. כמה שעות שהשם יקרב אותנו לתפילה שלו. יקרב אותנו. חזה השם יתברך ברחמיו המרובים. אתמול היה לי יום מאוד שמח. תמיד יש לנו יום שמח. אני קניתי בכסף מלא את הלקוטי מרון הראשון שיצא, שילמתי על זה במחיר מלא, כמה פעמים, כמה מאות שקלים טובים. את הספר הראשון שיצא, מהדורת המיליון. הנה יצא מהדורת המיליון. ופה במהדורת המיליון כתבתי מה שרבנו אמר על הספרים שלו. מהברסלב אמר שספריו הם שמירה גדולה בבית, לשמור העשירות וממון האדם מכל ההצדקות. הספר הזה הוא שמירה גדולה לבית, הוא נחוש משרפות, ממילא משרפות, אז מטילים, מפצצות, מפיגועים. אני בעיניים שלי ראיתי, איפה שהיה לקוטי מהר"ן, כוס לא נשברה, ומסביב הכל נהרס. ראיתי בעיניים שלי, ממש. גם הספר הזה מסוגל לרפואה, לכן, כמו שנקרא לכם, כל זה שיחות מרבנו, גם לילד הקלה, אישה צריכה ללכת לילד, תקחת את הספר. והעיקר מה שכבר שנים רציתי את זה, ולא יודע, כל דבר יש לו את הזמן שלו. שרבנו אומר, כשרוב עם ישראל להם את הספר הזה, יבוא משיח. לכן הפתעתי לרבנו, בעזרת השם אני הולך ועושה, כרגע אמרתי מיליון ספרים לנפיץ, שלא יהיה בית, שלא יהיה בו לקוטי מרן, בית כנסת, אוטובוס, מיניבוס, מכוניות, כל תלמוד תורה, וכל בית ספר, כל כיתה, שמירה מפיגועים, צריכים לשים לקוטי מרן בכל מקום, שמירה מטילים, בכל ממש, בכל דבר, בכל מקום, בכל מקום שיהיה, לשים לקוטי מרן בכל בית, בכל חדר, בכל כיתה, בכל בית ספר, כל עד אתה הבן שלך, שים לו, תגיד, תבוא למורה, רבנו אמר שזה שמירה, שימו, מכובד, מקום מכובד, שימו. רבנו ברסלב אמר, צריכים להשתדל מאוד לקנות את ספריו, ואפילו כשהספרים רק נמצאים בבית. ודאי, אם נלמד אותם, תכף נשמע נקרא. הם כבר טובה גדולה, כי ספריו הם שמירה גדולה בבית, לשמור גם העשירות ממון האדם מכל הצדקות. כך כתוב, זה שיחה מרבנו בחיי מורן. וכן אמר, שהספר הקדוש שלו, לקוטי מורן, שיצא בעולם, הוא סימן לגאולה. חסידי ברסלב נוהגים להניח את הספר, לקוטי מורן, בראש מיטת החולה. וגם בראש מיטת היולדת, כשהיא צריכה ללדת. כשסגולה לרפואה, זה קלה. והוא מכך ניסים. ועוד אמר, שאפילו מי שאין לו כסף, ואינו יכול לקנות את הספר, לקוטי מורן, עם כל קר מתחת לראש שלו, ויקנה את הספר הזה. ישן בלי כרית, העיקר שיהיה לו ספר לקוטי מורן. זה קודם כל.
רבנו אמר, רבי נחמן ברסלב אמר, זה כל זה לשונות של רבנו. אני חפץ מאוד שילמדו את הספר הזה, כותב מרן. צריכים ללמוד אותו הרבה, עד שיהיה שגור בעל פה. והיה מזרז את תלמידיו ללמוד בספרו ואמר שזו מצווה גדולה. ושיבח את הספר הזה מאוד. ואמר שעל ידי הלימוד בו יכולים להיות בעל תשובה גמור. ואם האדם יתמיד ללמוד בספריו יוכל לזכות להיות כרצון השם באמת. ויכולים לזכות למוח גדול על ידי ספרו הקדוש. כי יש בו שכל גדול בעמקות נפלאה מאוד על פי פשוטן של דברים. זה שיחות, זה דיבורים של רבנו. וגם מי שלא מבין, קורא לא מבין. את מה שלומד, עצם האמירה לבד מסוגלת לנשמה, כמו קריאת ספרי הזוהר הקדוש. עכשיו, אם תקראו את ההסכמה של חוזה מלובלין, זה לא סתם קראו לו החוזה, הוא החוזה. תקראו את ההסכמה מהחוזה מלובלין, ממש, הסכמה, הרב מאור הקדוש, כותב את תפילת ישראל, המנורה, התורה, אור שבעת הימים, אור בהיר, כי זה, כן, ממש, אז החוזה מלובלין, הוא כותב איזה שבחים הוא משבח את רבנו, אחר כך את אלקוטי מרן, איזה שבחים, שהוא למד את הספר אלקוטי מרן, חוזה מלובלין, הוא למד. בסוף הוא אומר דבר כך דברי אוהבו, הגם שאינני יודעו מכירו, הוא מכיר את רבנו, אבל הוא כותב כאילו, שכמה ששיבעתי, האמת שאני לא יודע מזה רבנו, ואני לא מכיר מזה רבנו, זה הסוף של, סוף, כי הרי הוא מחותן עם רבנו, אז הוא מכיר את רבנו טוב, וגם הוא קרא את הספר, הוא כותב שהוא קרא את, אבל בסוף כותב, שאינני יודעו מכירו, מי זה רבנו? הוא אומר, אני לא, מי זה רבנו? יש פה הסכמות מכמה ענקי העולם. אז רבנו אמר, אין, זה ברור לי. שלא בא מזה, אין אלקוטי מרן יבוא משיח, זה ברור לי. זה מאז ומתמש, מאז שחסרתי בתשובה אני יודע את זה. רק לא היה לי, הפצתי, לא היה לי את הכלים. עכשיו ברוך השם חנן אותי, שיש לי את הכלים, שאני יכול להגיד לעשות את זה. ברוך הזה השם. לכן, כל אחד יהיה שותף איתי. להפיץ. כל אחד יראה שלא יהיה מקום, שלא יהיה בו אלקוטי מרן, לא יהיה. בתי כנסיות בטח עושים כמה, לא אחד. בתי מדרשות, בכל בית, בכל מקום, בכל מכונית, בכל אוטובוס, מיניבוס, כל מקום. אתה שם אותו, יש שמירה מושלמת. אז קודם כל, ודאי שזה ברוך השם חנן אותי, לא רציתי בשום פנים אופן שיעשו אלקוטי מרן, ככה קרה, מה פתאום שיהיה אלקוטי מרן, כל היופי. יש בזה... יש בזה גם תיקון הכללי בסוף. יש את המפתחות, לפי נושאים, מפתחות הארוך. כל מה שאתה רוצה אתה יכול למצוא פה, לפי המפתחות הארוך, מה שתרצה. ויש שם המפתחות הקצרים. ברוך השם, זה השם בך. לכן עכשיו אני רוצה שכולם יתחייבו. ודאי שיקחו עכשיו בכל אחד מה שיקח. אלא גם יתחייבו, כל אחד יתחייב. שהוא לוקח 1,000 ספרים. כן. איך אני אגיע למיליון? וכל אחד, ואל תיתנו בחינם. אתם לא תשאר זה בחינם. תמכור את זה, גם אתם יכולים למכור את זה ביותר כסף. זה משנה. העיקר שכל מקום יהיה כותב עלינו. אין, הולכים, עובדים.
זה עכשיו, זה המבצע. לראות איך שלא יהיה מקום שאין בו ספר כותב מרן, אין. להגיד להם, במכונית יש לך? יש לך במכונית? שים אותו, תעטוף אותו באיזה ניילון יפה, שים אותו. מכונית. באוטובוס, במיניבוס, בכל מקום, בכל מקום. יש שמירה. כל מקום. אתה שם את הספר, זהו. שמירה.